כמה דקות של לרכז לעצמנו את הפוקוס לקראת אירועי השבוע הקרוב. הפוקוס שלנו צריך להמשיך להיות על כל מה שקורה בצבא ובמערכת הביטחון. אנחנו צריכים לזכור שהצבא ממשיך לאבד כשירות מדי יום, ואנחנו נמצאים במצב שבו יש כאן שלטון שהולך על הראש של כל ההנהגה והבכירים של הצבא, בניסיון לרסק גם את המערכת הזאת. אנחנו רואים אותם איך הם עוברים מערכת אחרי מערכת ומנסים לרסק אותה. אנחנו רואים איך נתניהו מנסה למנוע מהציבור לקבל תמונת אמת על מה שקורה מבחינת הצבא. אנחנו רואים גם ניסיונות של הסתרה וגם ניסיונות לפרק אותנו, וזה מעבר לזה שאף אחד לא מקשיב לעזרות, אף אחד לא עוצר, לאף אחד לא אכפת. זה מצב פסיכי, פשוט פסיכי. זה את כל הממשלה הזאת, זה פשוט משהו שהוא לא יתואר, לא יאמן. וצריך להגיד, רק המשך המאבק, רק המשך הכוח האזרחי שאנחנו מפגינים, כולל תמיכה, תמיכה לכל מי שחוטף ממכונת הרעל, הרמטכ"ל וראשי מערכות הביטחון. בעצם אנחנו חומת המגן, אנחנו הכוח שמגבה את כל ראשי המערכות שחוטפים עכשיו מהשלטון. אז זה תפקיד עצום וחשוב גם השבוע לשים את הפוקוס הזה ולשים לב שנתניהו מבחינתו הוא נוסע לחופשות, הולך לפה, הולך לשם. זה הכל חלק מהספינים, זה הכל חלק מהניסיון להטות את השיח, אבל תכלס המצב הוא לא יאומן. ואני חייבת להגיד, אני מקווה מאוד שכמה שיותר אנשים במדינה יצפו בכתבה שהייתה אתמול בערב על אנשי הליכוד הוותיקים שמתפכחים, שרואים מי זה נתניהו, שרואים מה הוא מוכן לעשות, שרואים כמה רחוק הוא מוכן ללכת, להחריב מדינה שלמה כדי לדאוג לעצמו. ואני מאוד מקווה שכמה שיותר אזרחים ישמעו את הנאומים שהיו הערב בקפלן, וישמעו במיוחד את אשת הליכוד שדיברה כאן, מי שהיום מגדירה את עצמה כליכוד נגד השעבר ושהיום בעיקרית, היא נלחמת במאבק, היא פעילה במאבק, היא גם היא רואה את הדברים אחרת ממה שהיא ראתה אותם בעבר. והקריאה הזאת לאנשי הליכוד, תקשיבו, תכלס, ככל שהכל סוגר על נתניהו, ככל שהוא ירגיש שהוא מאבד את כל מעוזי התמיכה, ככה אנחנו מתקרבים לסיום של הטירוף הזה. העובדה שהבייס של נתניהו מתחיל להתפרק מבפנים, ואנחנו רואים את זה גם בסקרים, אנחנו רואים שיש התנגדות עצומה של משהו כמו 30% להפיכה. אנחנו רואים סקרים שמדברים על כך ש-60% בלבד מבוחרי הליכוד חושבים להצביע שוב ליכוד. זאת אומרת, אנחנו רואים שהבייס הליכודי מתפורר, מתפרק. זה לא רק משל למצבה של המדינה, אלא זה גם בעצם אומר שנתניהו מאבד את מעוזי התמיכה שלו והלגיטימציה שלו, את המעוזים האחרונים, האחרונים שעוד היו לו. אז אני אומרת את זה גם כדי לתת תקווה לכל האזרחים. אני יודעת שבהפגנות התחושה היא מרוממת רוח, כי אנחנו ביחד ואנחנו מסתכלים אחד לשני בעיניים ויודעים שאם עם כזה מדהים, כזה חזק, קם על הרגליים, אז אין סיכוי שאנחנו נפסיד בסיפור הזה. אבל לפעמים עוברים הימים בין הפגנות ואנשים לבד בבית, וקשה להם, והם מודאגים, והם לא ישנים, והם תוהים מה לעשות, ומה יהיה, ואיך יהיה. ואנחנו רואים גם את אנשי הייטק מודאגים. ומה זה מודאגים? סופגים, מנסים לראות איך למזער נזקים. תקשיבו, אנחנו כולנו נמצאים בתקופה קשה, אבל מול הקושי הקיצוני והבלתי נתפס הזה עולה כוח ענק של טוב, של שפע, של עוצמה, של לב, של ביחד, של סולידריות, של נחישות, של התגייסות, מסירות, הרתמות. ופשוט אנחנו רואים את העם לא רק שהוא קם והוא מתעורר, אנחנו רואים אותו נחוש, אנחנו רואים אותו פייטר, ואנחנו רואים יותר ויותר אנשים נלחמים ביחד. אנחנו ככה יותר ויותר. והסיפור של המאבק שלנו זה זה. וכמה שנהיה יותר אגרוף, מלוכד, נחוש, אבל ביחד, כמה שנהיה יותר ככה, ככה יותר מהר,
נוכל להביא להצלת מדינת ישראל. סוגרת את השידור, עוד עדכונים ודיווחים בהמשך. תהיו טובים, תעשו טוב, תרימו ראש, תרימו ראש, אנחנו בדרך הנכונה ואנחנו ננצח. לילה טוב.